היי אהובות, שבת שלום, שבוע טוב, זה מתי שאתם רואות את הסרטון. אני שמתי כאן בקבוצה איזושהי בעיה, איזשהו קונפליקט של אישה שבעצם במהלך השנים הגיעה אל הקליניקה ובאה עם איזשהו קושי, ואני רוצה להראות לכם איך פתיחה עם קלפים יכולה לעזור לנו בכלל לעורר ולחדד את המודעות שלנו לגבי כל נושא בחיים, אבל גם בתחום המיניות והאינטימיות, אוקיי? אז אני שמתי לכם פה את הדברים שהיא אמרה, שהיא דיברה על זה בעצם שיהיה בשנות ה-30 לחייה, זה בעצם סוג של פרק ב' שלה, שהיא גדלה במגזר חרדי, שהיו לה הרבה טאבויים על מיניות, ובעצם המיניות שלה נפתחה עם אותו בחור. אוקיי? והיא הייתה עד כדי כך טובה שהיא רצתה עוד ועוד, וזה כבר לא בהלימה עם הבחור הזה, שבעצם גם חווה איזשהו משבר שקשור בהורים שלו, וכתוצאה מכך החשק שלו אפילו עוד יותר יורד. זה כבר נמשך תקופה ארוכה, ואין ביניהם מיניות כמו שהיא רוצה וצריכה, וכשהיא יוזמת אז היא אומרת שזה מוריד לו. בואו נראה איך קלפים יכולים לייעץ, אני מזמנת את ההדרכה. איך קלפים יכולים לייעץ גם בבעיות אינטימיות מיניות בעצם. הדבר הזה היה לפני שנה, והיא באמת לא ידעה מה לעשות עם הקשר הזה כבר, כי מצד אחד הקשר הזוגי ביניהם עובד טוב, אבל מצד שני אין שם מיניות כמעט. אז בואו נראה מה הקלפים שלנו אומרים. אוקיי, בואו נראה. וואו, אוקיי. יש לנו פה את קלף השטן. תכף אני אסביר, בסדר? יצרים ופחדים. מאוד מעניין. יש לנו כאן 4 גביעים, סגירות רגשית. וואו, 4 חרבות, קיפאון ארוך. אוקיי. בואו נמשיך עוד קצת. 2 חרבות פסק זמן. הקלפים ממש מדברים בעד עצמם. טוב, אני קצת בהלם. 5 גביעים, קלף הדכדוך. וחוסר יושר. טוב, אני לא יודעת אם יש לי עוד מה להמשיך לפתוח. אני לא יודעת אם אני בכלל אגיע לעניין המיני. כי יש כאן קלפים תגידו לי אתם. קלף השטן מדבר בעצם על יצרים ועל פחדים, הוא בעצם מדבר על סיטואציה שבה אדם מנוהל על ידי היצרים והפחדים שלו. הקלף של 4 הגביעים, אתם יכולים לראות